אותך. על מה אתה נכנס? על הדרומי. אורית, נכנס על הצפוני. איזה פצצה? ריקו, אני נכנס על הצפוני. אני על הצפוני, אתה על הדרומי. יש תוצאה על הדרומי? שושמד, חצי שושמד. שני עוד. שלי הושמד, אורית. אתה מושמדו. מעולה. שמונה. שתם אתה עוד הושמד. ישר. וואו, לקח לו זמן. האמת שכן, הם לא נראות מושמדות. אני אכנס על הדרומי. בגדר המון, השמדתם את שניהם? השמדתי אחד. דרומי הושמד. כדור שנית? דרומי הושמד. דרומי הושמד בתותח. נכנס על הצפוני. שתיים מושמדו. יאללה, מישהו יכול לשלוח תמונה?